אמא ברווזן לוקחת את הברווזונים שלה לשחייה ראשונה. היכולת שלנו לבנות היררכיה בפרויקט היא חשובה מאוד כאשר מדובר באנימציה או ניהול של אובייקטים מורכבים. המיקום של אובייקט הוא ביחס לעולם. כך שאם הזזתי את האובייקט, במקרה הזה אמא ברווזה 2 מטר על ציר ה-X, הזזתי אותה 2 מטר ביחס למרכז העולם. בואו ניצור יחסי היררכיה בין האובייקטים. נבחר אובייקט אחד או יותר, ולבסוף נבחר את האובייקט שנרצה שיהיה ההורה של שאר האובייקטים. כן, אנחנו משתמשים פה בטרמינולוגיה משפחתית. נלחץ בתפריט ה-Object ב-3D Viewport, ונחפש את התפריט Parent, ונחבר את הראשון מביניהם. Object. כעת ניתן לראות קשר שמתרחש בין האובייקטים ילדים לאובייקט הורה, והוא מסומן על ידי הפס המקווקו. כשנזיז את ההורה, כל ילדיו יזוזו ביחד איתו. אך כשנזיז את הילדים, ההורה לא יושפע מהתנועה שלהם. אם נסתכל בפרופרטיז של האובייקט ילד, האובייקט הזה נמצא, בוא נעגל את זה במיקום -7 על ציר ה-X. אחרי שנזיז את ההורה, ונסתכל שוב על המיקום של הילד, נראה שהוא עדיין נמצא ב-7 על ציר ה-X. מזה ניתן להסיק שהאובייקט ההורה הוא מרכז עולמו החדש של הילד, וכל תנועה בחלל תתבצע ביחס אליו. אני מדגיש, הילד נמצא -7 מטר מההורה שלו, ולא ממרכז העולם. לעומת זאת, ההורה הוא כמעט 6 מטר ממרכז העולם. בשביל לנתק ילד מהורה, נבחר אותו דבר ראשון, ונלך שוב לתפריט ה-Object, נחפש את Parent, והפעם נלך לסקשן התחתון כאן. ונבחר את הראשון, Clear Parent. משהו קרה. שימו לב שבהתרת ההיררכיה, האובייקט יקפוץ למקומו לפני שהיה ילד, אבל אם נרצה שישמור על מקומו החדש שרכש תחת ההורה, בוא נעשה undo, הוא עדיין ילד עכשיו, והפעם אנחנו נתיר את ההורות בעזרת הפונקציה השנייה כאן, Clear and Keep Transformation. תראו, עכשיו הוא כבר לא ילד. אבל הוא שמר על המקום האחרון שהוא היה בו תחת ההורה. קיצורים שנחמד יותר להשתמש בהם ליצירת היררכיה הם Ctrl P ליצירת הורות ו-Alt P להתרת הורות. כמו כן, גם התפריט של לחיצה ימינית בעכבר יכול להוביל אותנו לתפריט הפרנט. גם באוטליינר ניתן להגדיר היררכיה. ניקח אובייקט, למשל את babyduck01, נגרור אותו מעל mamaduck, נחזיק את Shift ונשחרר. ניתן לראות שהוא הפך ילד של האמא. לרגע נדמה באוטליינר שהאובייקט ילד נעלם, אבל בפתיחת הלשונית נראה שהוא תחת האמא בהיררכיה. בכדי להוציא אותו מההיררכיה, נגרור אותו החוצה, כשאנחנו מחזיקים את Shift ומשחררים. הוא כבר לא ילד של האמא. אם נחזיר אותו שוב להיות ילד ונזיז טיפה את האמא, ונגרור אותו החוצה עם Shift, הוא קפץ. איך אנחנו כאן באוטליינר שומרים על הטרנספורמציה האחרונה שלו בתור ילד? כשאני גורר החוצה ומחזיק את Shift, תראו שגם כתוב לנו שאנחנו יכולים להוסיף את Alt כדי לשמור על הטרנספורם. אני אחזיק גם את Alt ושחרר, ותוכלו לראות שהוא שמר על המיקום שלו. אובייקט יכול להיות הורה של כמה אובייקטים, ומנגד לא יכול להיות ילד של יותר מהורה אחד. תראו מי כאן הצטרף וקפץ לביקור. זה דוד ברווז. כל הברווזונים מתלהבים מאוד מהגעתו של דוד ברווז, והם רוצים להיות תחת חסותו של דוד ברווז. נבחר את הילדים, ואחרון את דוד ברווז,
Ctrl P, parent. עכשיו דוד ברווז יכול לקחת את כולם לסיבוב באגם. אבל אם נעביר את הילדים תחת חסותה של אמא, תראו שרק האמא היא זו שמובילה אותם. זאת אומרת שהם לא יכולים להיות הילדים גם של האמא וגם של דוד ברווז יחד. לעומת זאת, ניתן לשרשר כמה שנרצה. לדוגמה, הכי קטנצ'יק יהיה תחת חסותו של אחיו הגדול. כך גם השני. הוא יהיה תחת חסותה של אמא. ובגלל שכולם מתרגשים מביקורו של דוד ברווז, דוד ברווז הולך להוביל את כולם. תראו, כולם עוקבים אחרי דוד ברווז, אחריו אמא, אחריה הבכור, אחריו הברווז סנדוויץ', והקטנצ'יק פה מאחור. ניתן לראות זאת בבירור כאן באוטליינר. יש לנו כאן את האנקל דק, יש לנו את האמא, בייבי, בייבי 2, בייבי 3. הצלחתם לסדר את ההיררכיה במשפחת הברווזונים? בואו אתם תהפכו את ההיררכיה כך שהברווז הכי קטן הוא המוביל, והדוד הוא המאסף. כל מה שלמדנו פה על הורות יעזור לנו בניהול חכם של אובייקטים, והוא גם הבסיס להבנה של בניית ריג. אולי כל זה אפילו יעזור לכם בחיים האישיים. בכל מקרה, ניפגש בשיעור הבא. קוואק.